הנה. כן, כן, מה שאתם רואים צופי ערוץ 24, זה את החיילים ואת החיילות המקסימים כאן בגדוד אבירי המרכז. איזה חייל אתם? חיל הטל. חיל הטל. לוגיסטיקה, נו בוודאי, מה זאת אומרת? ואני עם יולי. נכון מאוד. מה העניינים? בסדר, מצוין, מה שלומך? התגייסת באיזה חודש? יולי? לא, קרוב, אוגוסט. יפה, אבל נולדת ביולי. בינואר. הכי קרוב, כן, הכי קרוב. מה שלומך? מצוין, מצוין. מה זה הדיסטנס הזה עם משקפי שמש? יודעת מה, את צודקת, באמת אני אוריד אותך. יש לך עיניים כל כך יפות, חבל. זה עדשות. אבל שלך מהבית. מהבית. אז מה אתה עושה כאן בבית נבלה? אני מפקד בקורס נהיגה פה, אחד מהמפקדים מהסגל הרחב. אנחנו מעבירים את החבר'ה פה את הקורס נהיגה, שהם עושים מעל 12 טון ועוברים לפלוגות הסדירות. וואו, 12 טון זה ממש כלים כבדים, אה? זה מפלצת. לך יש רישיון על 12 טון? יש לי מעל, יש לי סמי כבר. שזה זה הטופ, לא? זה כאילו הטופ של הטופ בחיים. הטופ בנהגים, כן, זה האולסטאר. וזה היה החלום שלך? כן, אני הגעתי לפה. בבקו אמרתי רוצה להיות לוחם, שמו אותי להיות לוחם. אנחנו אלה שבאמת נלחמים פה כל היום בתאונות בדרכים, זה חשוב לדעת. השבוע יש את שבוע הבטיחות בדרכים, חבר'ה סעו בזהירות. אנחנו באמת נלחמים פה כל החבר'ה מימיני ושמאלי. כל היום נוהגים ברצינות, אנחנו לוקחים גם את הנהיגה הביתה. כן, גם דיברתי עם הנהגים, והם אומרים שמותר להם עד 80 קילומטר לשעה לנסוע, ומקפידים. ומקפידים, מצוין. נכון, כי זה, אתה יודע, הם מקבלים את החינוך כאן, וככה הם יוצאים לחיים, והם יודעים בדיוק מה צריך לעשות אחר כך בחיים הפרטיים. אתה מבסוט פה? מאוד. בקבע. כמה זמן אתה בקבע? מאוגוסט 2008. סליחה על הבורות שלי, אבל מה זה אומר? זה רב סמל. רב סמל? כבוד, ריספקט. כנראה. אז יולי, שבמקור אתה לא יולי, אלא? ג'וליאן. ג'וליאן! too much אירופאי, אבל... מאיפה אתה? אני מאוקראינה. מאוקראינה, וכמה שנים אתה בארץ? אני עליתי ב-93, הפסקתי לספור ב-10 כבר. יפה, זה כמעט 20 שנה, 18 שנים, זה יפה מאוד, כל הכבוד. איזה שיר בא לך לשמוע, למי להקדיש? אני רוצה להקדיש את השיר לכל החברים שלי פה, למשפחה, לליאב, שהיה לו פה יום הולדת, חבר שלנו טוב, יקר. משה פרץ 1000 פעמים. איזה שיר? משה פרץ 1000 פעמים, לחבר'ה, ככה הם אוהבים את זה. 1000 פעמים אנחנו מקדישים את משה פרץ לכל החבר'ה כאן. שם? משה. אני לך אומר, לא תמצאי טוב יותר כמוני, אין פעמיים. אז תנסי ממני להתעלם, אני עדיין נותן לך מה שעוד לא נתתי. ואם נדע להעריך את הטוב ותאהבי בלי לחשוב, אתן לך את העיניים. אם את נער אני רוצה בך לתרום, מסיסותייך לטום, לשמור עליי ועליי. ליבך לשמח, כי אלוקים יהיה איתנו תמיד, רק תנסי להתמיד, תמיד שולים לנצח. ואם נדע להעריך את הטוב ותאהבי בלי לחשוב, תן לך את העיניים. אם את נער אני רוצה בך לתרום, מסיסותייך לטעום, לשמור עליי ועליי. גם אם אלך עד לעולם לא אמצא כמוך, מה שחיפשתי לך בעולם, לא תמצא כזאת, לא תמצא כזאת, יאוהבי.
תמצא כזאת, לא תמצא כזאת.